מאז פרסום הרצח של מיכל סלע, עשרות נשים שיתפו ברשת את סיפוריהן בתקווה למנוע את הרצח הבא. אנחנו חייבים להכשיר יותר אנשי מקצוע שהם בעצם יהיו סוכנים של הקו הראשון, אפילו רופאי משפחה, אפילו מעבידים שינסו לזהות מצוקה אצל גברים לפני שזה יוצא בעצם מהשליטה שלנו. לרה איבדה את ביתה גנית לפני 23 שנים. את הרוצח שלה הכירה גנית רק כמה חודשים לפני כן. היא הרגישה שהזוגיות לא טובה לה והיא רצתה להיפרד, אבל לא הספיקה. היא נרצחה כי היא הייתה מאוד מאוד טובת לב ורחמה לרוצח, והלכה לפגישה האחרונה שהיא אמרה כשהיא יצאה מהבית שזאת תהיה פגישה האחרונה, והיא באמת הייתה פגישה האחרונה. לפני כמעט 3 שנים רצח נדב סלע את אשתו דו קרסנטי ואת שני ילדיהם. רק בימי השיבה גילתה אימה רבית מי היה באמת בן הזוג של ביתה. אחרי הרצח של דור באו לנו כל מיני אנשים שראו, שמעו, ראו אותו פה, ראו אותו שם, עושה דברים מוזרים במרכאות, אני קוראת לזה, שהוא בא וביקש סליחה מכל אחד. אבל אף אחד לא חשב לבוא אליי, לאבא של דור, ולהגיד להם, תשמעו, ראינו אותו כאן, ראינו אותו שם וזה. הם שמרו את זה לעצמם. היום היא מבקשת מכולנו לפתוח היטב את העיניים והאוזניים, ולא לפחד לספר כשאנחנו מבחינים בהתנהגות אלימה. אני גם אומרת שעד היום שדור עברה משהו, אבל היא שתקה. ובשתיקה שלה היא לא נתנה לי להגן עליה. אם היא אמרה שהיא עוזבת אותו, הוא במקום ללכת לטיפול ולקבל עזרה, הוא מרגיש שבעצם היא רוצה לפגוע בו, לגרום לו שהוא לא יוכל לשרוד בעולם הזה, ולכן הוא ירצה לפגוע בה, ואחרי זה, כמו שאמרתי, להתאבד בעצמו. על פי נתוני משרד הרווחה שפורסמו היום, ב-14 השנים האחרונות, 163 נשים נרצחו בידי בני זוגן. רק חצי מהן היו מוכרות לשירותי הרווחה, אך לא כולן בהכרח בגלל תלונות על אלימות. מהדוח עולה כי הזרזים לאירועים הטרגיים האלה היו פרידה, גירושין או סכסוך מתמשך לאחר הגירושין וקושי להשלים עם הפרידה. אובדן מרצח, אובדן מסוג אחר לחלוטין, כי אתה כואב לא רק את האובדן עצמו. אם זה קרה לך, אם זה קרה לבת שלך, אם זה קרה, אם הרוצח היה אדם נורמטיבי שהיה אצלך בבית, אז העולם מתערער, אתה חושד בכל אדם שאולי תמון בו משהו לא טוב. התמונות והפוסטים של מיכל סלע ובעלה אלירן מלול החשוד ברצח הציגו מציאות זוגית אוהבת וחמה. אבל היום גם במשפחה של סלע אומרים שגם במקרה הזה היו סימנים מקדימים.